וואו. מבול, אה? מה זה מבול? חבל על הזמן. לא, אין לי. איפה החוכמה? וואו, אתה עושה כל יום נקריא את זה. איפה הוא מופיע? חצרות. תגיד, אתם לא רוצים ללכת לאיזשהו הצגה זהבה? יאללה, בואו, נו. מה אם הפעם דיברנו על איזה תוכנית זה, של תרבות, סל תרבות. סל תרבות, כן. ואתה התמנית להיות מנהל התרבות, לא? התרבות שלו זה בג'יפים שלו. סוף סוף מצאתי את ה... יפה. עם ציון? ציון עכשיו הצטרף אליי, הוא חמוד. כן. הוא מה זה נהנה? כן. הוא היחידי שעכשיו אני אגיד לו מחר יוצאים הוא בא. למה גם לו יש זמן עכשיו. הוא כבר בסוף של העבודה שלו. כן, נכון. המנהל שלו עכשיו סיים את העבודה, עשה לו... מי זה המנהל שלו בעבודה? הוא סיים את העבודה שלו. אז הוא יום חמישי, עשו לו מסיבה והוא נאם שם, אני יודע. ציון.